התחלתי. מיקי, תסתכלי. תגיד שלום אבל. היי. מור, תגידי שלום גם. היי. תראי מי עוד פה. שלום. ועוד. ובחרנו לך שיר מיוחד. תקשיבי. רגע, אנחנו לא רוצים להגיד לך שלום. אמרנו עשינו שלום, היי. סלאם עליכום. אנחנו מתגעגעים באמת, אפילו שאני לא כותב, אבל אני מאוד מתגעגע. אתה מנצל את זה שזה מייל? איתך. בוא נספר לה למה אנחנו כאן. תספרו. טוב מור, אני לא אדבר בשבחי, דברי את בשבחי. אני כבר שיווחתי אותך במייל הקודם שלא שלחנו עדיין. נדב שלנו זכה בתחרות עיצוב תווית לבירה מלט נשר. הנה תראי. זה לא זה, זה המתחרים. והוא זכה הרבה דברים. לא, תספר לה במה. קודם כל הולכים לקחת את העיצוב שעשיתי ולהדפיס אותו על 500,000 בקבוקים ולפזר אותו בכל רחבי הארץ. הולכים לשלוח אותי למילאנו לתערוכת עיצוב כפרס ראשון, או לחילופין נלך לקבל $1,000. והחלק הכי טוב זה פשוט ניצחתי את כולם והייתי מקום ראשון. פיסיק אמר לו, הוא הכי טוב. אז אפשר לשים עליך שקית וככה לא יזהו. עכשיו שאני סלב. זה נורא בעייתי. לקחתי את אחרות עם עניין שקית. שרדה סבא! וואו! זה יכול להיות נורא מביך. יואו, אתה ממש יפה ככה, אבל זה יעוף, אל תעשה. זה יעוף לך. ומור התקבלה גם לבצלאל וגם לשנקר וגם למכון טכנולוגי חולון, ואנחנו בגלל זה חוגגים להיום. וכמה היא קיבלה בפסיכומטרי? 700. חכמה. ואנחנו פה כי מילקי הסתפרה. הנה מילקי מילקי. תדגמני את אני יכולה עצמך. ללמוד רפואה, מה את עושה? אני לא רוצה להיות רפה. חתיכה. לא, את צריכה 720. וזהו. עכשיו נעבור יותם, יש לך גם משהו לספר? כן. משהו יותם טוב אבל. המון דברים כיפים קורים כרגע. לא, אל תדכא אותה. אבל אני וכרמל ביחד, קוראים לנו המון דברים טובים. מה זה טובים? עובדים. מלט בקיבוץ, את לא עובדת. לא עושים טיפים, עובדים. זה לא עושים טיפים, עובדים, כן. גם בשישי וגם בשבת, עובדים. עוד שעתיים הולכים לעבוד. איך הילדים עושים? עובדים, נכון? עובדים. כיף להם פה, הצד הימני עושה המון דברים כיפים ונפלאים, והצד השמאלי. אני הצד האמצעי, אני גם עובדת וגם לא מקבלת צלם כסף. אותך רגע, תראה גם. אני גם פה. הלו. אני גם פה. כן. ואני באמצע בין הצד הזה לצד הזה, כי אני עובדת ולא עושה מזה כסף, אבל אני חושבת שזה כיף, כמוה. כן, אבל היא דוחה. זה לא. זה לא. ואני כתבת במייל המאוד מצחיק שלך, אני, אז את, וסתם זה היה מייל מאוד מצחיק. אוי, סליחה בייבי. אז איך הולך באפריקה? מה שלום האפריקאים? מה שלום קססה וערפאת? ג'נוסייד עדיין? הכבושים לא בא להבריח את כל הלבנים מהעיירה ומה עדיין? עם ברידג'יט? כבר הורידו לה את הצינוריות מהזה? והיא ממקת ילד. מה זה ממש לאכול איתנו? תראי, יש לנו עוגיות מזויפות. זה לא זה לא מזויף, זה אוריו אורגינל. יש לנו עוגיות עבדים עוגיות עבדים. זה לא עבדי! זה עבדי! זה של יוסף! זה עבדי! חמוד. רק חסר לנו הקצח. אפשר ללקט פה מהשדה. תראי לי את רעננה. כן, הנה. רעננה מתגעגעת. רעננה מוסרת דש מיוחד מר חופרי שביקש אישית שנמסור. הנה הרצליה. ומאחורה תל אביב. ואיקאה, שמה. לא רואים, אבל אוי, מה אתה רוצה? ותם פה מעביר לנו שירים. מה עוד? רוצה בורקס? חבל. אין לך בורקסים באפריקה, את צריכה לחזור הביתה. ואז תבוא איתנו לפיקניקים בהר זבל. ועדי, תקשיבי, את צריכה לחזור, למה יש גם הופעה של וואי וגם של MGMT שעוד לא קניתי לך כרטיס כי אני מובטלת,
וגם מי עוד מופיע? מדונה. מי? מדונה. מדונה באה באוקטובר. וואו. ולאונרד כהן, ולילי אלן, ודסטריטס באים עוד פעם. לילי אלן באה? ומייקל ג'קסון, שתאמין. ורמי פורטיס. וגלי פורטיס גם. והרבה אומנים מכובדים. ועכשיו... טוב, אנחנו נפסיק, אנחנו רוצים שהמייל הזה... עכשיו מה רצינו להגיד? אנחנו אוהבים אותה. שיהיה לך ל"ג בעומר שמח. כן, גם זה. שבועות שמח, תאכלי הרבה עוגות גבינה. אין עוגות גבינה לאוגנדים, אין גבינה באוגנדה. יש גבינת יש גבינה שעשה מחלב אם. חלב אם חמוץ. את יכולה לעשות על שני סרטים, חלק A וחלק B. אז אני צריכה שתבואי, נגיד שגם אצלנו בארץ ישראל יש קשיים. אני לא מכירה את המצלמה החדשה שלי בכלל. אז הנה נצלם את המצלמה. רגע, נצלם במשקפיים של... לא רואים. לא רואים? רגע. למה אתה עושה צל? שלא יהיה השתקפות? כן, לא טוב. זה ככה. נכון. הנה, נכון. זה המצלמה של ילד. מדהים. זה המחשב של מור, החדש, את מכירה אותה בעצם. תראי כמה אקססוריז יש לנו. כן, אנחנו באנו לפיקניק בטבע עם מצלמת D90, iMac Pro ומכשיר 6230i שעבר זמנו מזמן. ועם מילקי! שהיא הכי מתקדמת טכנולוגית, נכון? הפסדת מסיבה ביום העצמאות בפלורנטין, היה מה זה כיף. לא, היה די רקוב. פגשתי את אורי בארי. סיפרתי לך במייל. לא משנה אז. וזהו. אז עדי. והכל נורא מעניין. את חוזרת ואת הולכת להשתגע מכמה שהשגרה לא השתנתה. אוי, בקיצור. בא לך לסיגרות שלי, יאללה בואי. זה שלך? סליחה, לא, זה זה שלי. בסדר, את יכולה?